טוב, בואו נראה את התרגיל הבא. יש לנו פה בעיה תנועה, נראה את הנתונים שיש לנו. טוב, המרחק ממצפה רמון לאלת זה 150 קילומטר, כאשר אוטובוס ומסעית, כן, יוצאים בו בזמן, אחד, האוטובוס יוצא ממצפה רמון והמסעית יוצאת מאלת. מה שאומרים לנו שהמהירות של האוטובוס גדולה ב-15 קמ"ש ממהירות המסעית. אז בואו נקבע את מהירות המסעית X, ומן הסתם המהירות של האוטובוס תהיה X ועוד 15, כי המהירות גדולה ב-15 קמ"ש מהמהירות של המסעית. אני רושם פה, המסעית נחה 5 דקות, אז כמובן זה 5 דקות מתוך 60, כי אנחנו רוצים לתרגם את זה לשעות ולא לדקות, אז 5 דקות מתוך 60 דקות, והמנוחה של האוטובוס הייתה 15 דקות, אז 15 מתוך 60. אני רושם פה בהערת סוגריים שהאוטובוס הגיע לפני המסעית 20 דקות לפני, כן? 20 מתוך 60. אז בואו נשבץ בטבלה, יש לנו את הדרך, כל אחד דבר אותה דרך, 150 קילומטר, מהירות האוטובוס, מהירות המסעית. סך הכל זמן נסיעה של האוטובוס זה 150 חלקי X ועוד 15, ושל המסעית זה 150 חלקי X. שימו לב, הזמן הזה זה בעצם רק זמן הנסיעה. זה לא כולל מנוחה ולא כולל שום דבר. זה זמן הנסיעה נטו. כמה זמן המנוע עבד, כמה זמן היו על הכביש. עכשיו, בואו נראה, נאמר דבר כזה. כדי להבין את השאלה, נעשה זמן של כל אחד, כמה זמן היה על הכביש נסיעה כולל מנוחה. אז בואו נראה, אוטובוס זה זמן הנסיעה שלו, ופלוס זמן מנוחה. כל הזמן הזה הוא שעה בכביש, בנסיעה ובמנוחה. והמסעית, הנה הזמן שלה, זמן נסיעה וזמן מנוחה. מה אנחנו יודעים על על המהירות הזו של המסעית T2 לעומת T1, שהזמן של המסעית הוא גדול יותר מהזמן של האוטובוס, כן? המסעית הייתה יותר זמן על הכביש. בכמה זמן? אז אמרו לנו ב-20 דקות. בואו נשווה זמנים. במקרה הזה אני רוצה להשוות זמנים. T2, הזמן שהמסעית הייתה על הכביש, זה שווה לזמן שהאוטובוס היה על הכביש, ועוד 20 דקות. סליחה, פה 20 דקות מתוך 60, לא 20 מתוך 20. 20 דקות מתוך 60. ולמה? זה בדיוק הזמן שהאוטובוס הגיע לפני המסעית. זאת אומרת שהמסעית היה, הזמן שלה הוא יותר גדול מזמן של האוטובוס. אז כדי שיהיה שוויון, את ה-20 דקות אני מוסיף אל האוטובוס, כדי שיהיה לנו שוויון בין הזמנים. אוקיי, מה שהלכתי פה זה על השוואה בין זמנים. זמן של המסעית מרגע שיצא עד שהרגע שהגיע, כדי שזה יהיה שווה לזמן של האוטובוס, אז אני מוסיף 20 דקות ואז מתקיים שוויון. אוקיי, אז בואו נציב במקום T2, מה שרשמנו פה, 150 חלקי X ועוד 5 חלקי 60, זמן של האוטובוס ועוד המנוחה, ונוסיף לאוטובוס את ה-20 דקות האלה כדי שיהיה שוויון, כי היתרון של האוטובוס על המסעית זה בדיוק 20 דקות. טוב, נעביר אגפים, נסדר, פה ניפטר מהמחנה המשותף, מהמחנים של כולם על ידי הכפלה במחנים, ב-2, ב-X ועוד 15 וכפול X. בסך הכל נקבל את המשוואה הזו, נפתח סוגריים, נקבל את הביטוי הזה, נכנוס איברים, נעביר צדדים, ונקבל משוואה ריבועית מהסוג הזה. נפתור את המשוואה הריבועית, ובסך הכל קיבלנו שתי תשובות, 60 ומינוס 75, כמובן אנחנו מדברים על מהירות, ולכן התשובה מינוס 75 לא מתקבלת. סך הכל המהירות של המסעית היא 60, והאוטובוס גדול מנה ב-15, אז המהירות שלו 75. אוקיי? כל העיקרון בשאלה הזו זה להשוות זמנים, לדעת שאנחנו צריכים לא להשוות מהירות, לא להשוות דרך, כי הם עברו אותה דרך, ולהשוות זמן. והזמן של האוטובוס עם המנוחה, לעומת המסעית עם המנוחה שלה, זה הבדל של 20 דקות. אז אם נוסיף לאוטובוס 20 דקות, 20 חלקי 60, אז יהיה שוויון בין הזמנים.
זה הפתרון של השאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר בתגובות למטה שאלות בכל נושא, אם זה על השאלה הזו אתם יכולים להשאיר שאלה, או לכתוב לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון כבר באותו יום. מי שצופה בסרטון הזה והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאתר ולהשאיר שאלות ולעיין בפתרונות אחרים. זהו, זה הכל. להתראות, כל טוב, ביי.